מישהו מתחת גיל 80, דרך אגב? רגליים רפואיות. מה קורה פה עם הרפואיות, חנוך? אורן, אכל סביך הרגע, זה מפריע? שום דבר לא יפריע לנו. פה יש אנשים שכבר ראו הכל ואכלו הכל. שחררו הכל, כן. מי היה פה בכיתה עם שמעון פרס? אורן, אתה לא מספיק. אני אסביר לך. בוא תעזור לי פה עם ה... נחזור אל המרכז. אתה קרוב משפחה של בן גוריון, אחי? עוד 40 שנה של אימונים, גם אתם תגיעו למצב הזה. לא מבין איזה מצב, של גבייה? לתנוחה הזאת באמת קוראים תנוחת הגבייה. יש שם מישהו שנפטר, אבל חבל. תופס מקום. כל העניין של היוגה, שכאילו אומרים, זה עושה כושר, בסוף, מה נותן לבן אדם אם הוא מצליח לשים את הרגל בתוך התחת? מה זה מקדם אותך? זה ספורט לא אמין.